שלום תלמידים, בסרטון הזה אני אראה לכם איך נכנסים, אזכיר לכם איך נכנסים לאתר בית הספר. דבר ראשון כותבים בגוגל בית הספר הווירטואלי. התוצאה הראשונה שיוצאת, אתם מקישים עליה ומופיע המסך הזה, מסך של התחברות. כאן אנחנו לוחצים על התחברות ורושמים את השם משתמש והסיסמה שלנו במשרד החינוך. אני אכנס עכשיו לסיסמה של תלמידה, כדי שתראו איך תלמידים רואים את הדברים. אני מוודא שזאת אני, נכנסתי לתלמידת תואר של תואר, באיזה כיתה היא, הכל בסדר, זה אני. בעיקר לוודא את הדבר הזה, אם אתם משתמשים באותו מחשב כמה אחים, או זה מחשב של בית ספר, אז משתמשים קודמים, אז לוודא כל הזמן שזה אתם. יורדים למטה, למקצועות שלכם, ולפי מה שהמורה נכנסת, לפי מה שהמורה מסבירה, אתם נכנסים. או לשפה, או למתמטיקה, או למדעים, או לאנגלית, או בכל שפה אחרת. אני אראה לכם במדעים, כנס לאתר מדעים. באתר מדעים יש לנו את המרחב קלאסרום שלנו, במקרה הזה זה מרחב של כיתה ו1. אנחנו נמתין כמה שניות. והנה נכנסנו למרחב של כיתה מדעים, כיתה ו'. במרחב הזה המורה יכולה לשלוח קישורים, לתת משימות, מטלות, התלמידים יכולים להגיב ולשלוח למורה. כל הדברים האלה אפשר, בעצם אלה משימות אסינכרוניות שאנחנו יכולים לעשות. בנוסף, אם המורה מבקשת מכם להיכנס לשיעור שהוא סינכרוני או בווידאו, בעבר היינו משתמשים בזום, היום אנחנו משתמשים במיט. מיט זו אפליקציה שאפשר לעשות שידור סינכרוני כמו בזום, אבל פה זה בכלים של גוגל. נכנסים, מצטרפים, ברגע שיש שיחה, אז בעצם המורה בעבר השני, והיא תסביר לכם בדיוק מה לעשות. אני שמחה שעזרתי לכם, ונתרגל את זה גם בבית הספר.